טוב, אז שלום לכולם. כמו שאמרנו, אור החיים הקדוש של ראש השנה, היה אפשר ללקט מפה ומשם, אבל זה לא מספיק. אני מבין שמשהו במסך שלי בעייתי. טוב, לא יודע מה לעשות עם זה. שומעים אותי אבל? כן, שומעים. טוב, אז אני אומר שאמרנו שאור החיים הקדוש אפשר היה ללקט מפה ומשם, אבל זה היה פחות אולי רלוונטי. אז ברשותכם, אנחנו נלמד על אחד המושגים שלאורך כל הדרך מלווה את ראש השנה, הוא מושג לכאורה מיסטי כזה, לערבב את השטן. ודרכו אולי ננסה להבין את אחד הדברים, התהליכים, הדברים שאמורים להתרחש פה בראש השנה. אז אומרת הגמרא בראש השנה, אמר רבי יצחק, למה תוקעים בראש השנה? אין שאלה ממש מוזרה, למה תוקעים בראש השנה? והגמרא מיד אומרת, למה תוקעים? רחמנא אמר תקעו. כתוב יום תרועה יהיה לכם, אז הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע. אלא למה מריעים? כלומר, למה זה לא רק תקיעה פשוטה, אלא למה זו תרועה? שואלת, אומרת הגמרא, מריעים? רחמנא אמר זיכרון תרועה. אלא למה תוקעין ומריעין כשהן יושבין ותוקעין ומריעין כשהן עומדים? כלומר, אז מה שבאמת הפריע לרבי יצחק, זה לכאורה לא שתי השאלות הראשונות, אני אומר לכאורה, אני עוד מעט אסביר למה אני אומר לכאורה, אלא למה יש תקיעות מעומד ותקיעות מיושב. אגב, אצל מנייני האשכנזים, משום מה, הכל עושים מעומד, כן, בשורה התחתונה. אבל בבית הכנסת ספרדים עושים חלק מעומד, חלק מיושב, וזה לכאורה מה שאמור להיות, כמו שמופיע בגמרא, בהלכה. למה תוקין ומריעים כשהן יושבים, ותוקין ומריעים כשהן עומדים? תשובה, כדי לערבב את השטן. עכשיו אני אגיד קודם אמירה שלא קשורה למה שנלמד עכשיו, אבל שהגמרא פותחת בשאלה לכאורה חסרת רלוונטיות. למה תוקעים בראש השנה? ומיד היא אומרת, נו, למה תוקעים? הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע. לכאורה, אם זו שאלה כל כך חסרת משמעות, היה פשוט אפשר לנפנף אותה ולא לכתוב אותה בגמרא. היה אפשר ישר לכתוב את השאלה האמיתית, המדויקת, שמופיעה בסוף, למה תוקעין ומריעין כשהם יושבים ותוקעין ומריעין כשהם עומדים. מזה שהגמרא בוחרת להשאיר את שתי השאלות, למה תוקעים, למה מריעים, ולבחור להשאיר גם את התשובות, נו מה למה, כי השם אמר, כי השם אמר, זה במידה רבה, כי חשוב לגמרא להשאיר את השאלות האלה ולהנציח את התשובות האלה. כלומר, השאלה היא לא רק למה תוקעים במובן הפשוט, למה? מה המשמעות של התקיעה הזאת? ומה המשמעות של התרועה הזאת? ומה אנחנו במובן האנושי הפשוט שלנו מבינים בתוך הסיפור הזה? ומאוד חשוב לגמרא להנציח את התשובה, השם אמר. השם אמר פה, כן, אומר שיותר מכל התשובות האנושיות שאנחנו נמצא, שתקיעת שופר היא זכר לעקדת יצחק, ותקיעת שופר היא אורו ישנים מתרדמותיכם, כל שפרו מעשיכם, כל הדבר, כל זה, זה כאין וכאפס לעומת עקרון היסוד, כי השם אמר. זאת התשובה שתישאר פה לנצח בתוך הגמרא הזאת, כדי לומר שבמידה רבה ביום הזה שאתה ממליך את הקדוש ברוך הוא, אחד האתגרים, אחד הדברים החשובים שיקרו פה, זה היכולת שלך לקבל, להמליך עליך את דעתו של השם עוד הרבה לפני שיש לך הסברים מלומדים ורעיונות ומחשבות.
לכן התשובה הקלאסית פה תהיה כי השם אמר, כי השם אמר. אבל אנחנו ננסה להתמקד בהמשך, אלא למה תוקעין ומריעין כשהן יושבין ותוקעין ומריעין כשהן עומדים, כדי לערבב את השטן. וזה משהו ממש לא ברור. מה זה לערבב את השטן? ולמה בדיוק השטן אמור להתערבב? הוא ראה אותנו תוקעים בשופר בעמידה, אחר כך ראה אותנו תוקעים בשופר בישיבה, ואז הוא אמר, די, התערבבתי, אני, כן, או הפוך, כן, די, התערבבתי, אני כבר ממש, אני, זהו, איבדתי את ה... מה קורה פה? אני אמשיך רגע לפני שנבין מה קורה. מיקירי ירושלים לא היו ישנים כל הלילה, כדי שישמע כהן גדול כל הברה, ולא תאה שינה חוטפתו. תניא אבא שאול אומר, אף בגבולין היו עושים כן זכר למקדש, אלא שהיו חוטין. אמר אביי, ואיתם הרב נחמן בר יצחק, דאמר לאליהו, לרב יהודה אחוה דרב סלח חסידה, אמריתו, עמי לא אתם משיח, והאית נא יומא דכיפורהו, ואיבול קמא בתולתא דנהרדא. כלומר, הגמרא מתארת תיאור מזעזע, שביום הכיפורים, בהתחלה לא היו ישנים בלילות, יום הכיפורים, לא ראש השנה, לא היו ישנים בלילות. ומה שהיה קורה, זה שבאותו יום כיפור שלא היו ישנים בלילות, הביטוי הוא איבול קמא בתולתא דנהרדא. כלומר, מה שהיה קורה זה שגברים ונשים היו חוטאים ביניהם ביום הכיפורים. אמר לה הקדוש ברוך הוא, מה אמר? אמר לה, לפתח חטאת רובץ. כלומר, אז מה הקדוש ברוך הוא כביכול אומר על הסיטואציה הזאת? והוא אומר, לפתח חטאת רובץ, תראו את רש"י, יצר הרע מחטיאו בעל כורחו. כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, אין מה לעשות, יש דברים שהם גדולים על אנשים, החטא הזה הוא גדול עלינו. ושטן מה אמר? אמר לי, שטן ביום הכיפור אלית לי רשות אלי אסתונן. כלומר, מה אומר השטן על הסיטואציה הזאת שכולם שם חטאו, שהרבה חטאו שם ביום הכיפורים עצמו? השטן אומר, מה השטן אומר? תשובה, השטן ביום כיפור לא יכול להסתין. ממה? איך יודעים את זה? אמר רבי חמה, השטן בגימטריה תלת 164 אבי, כלומר, השטן זה 364 בגימטריה, תלת 164 יומי, אית לרשות אלי אסתוני. במשך 364 ימים, לשטן יש רשות להסתין. ביום הדכיפור אלית לי רשות אלי אסתוני, אבל ביום הכיפורים אין לו רשות להסתין. עכשיו אני רוצה את כל הגמרא המסובכת הזאת לתקצר בנקודת החידוש שלה. את הגימטריה הזאת, שהשטן בגימטריה 364, ויש יום אחד בלי שטן, שהוא יום הכיפורים, שהשטן לא יכול להסתין. את זה אני מכיר האמת, מאז שאני ילד. אבא שלי היה מאוד, אבא שלי זכרו לברכה, מאוד אהב גימטריות, ואנחנו גדלנו על הרבה גימטריות. ואת הגימטריה הזאת אני חושב שמעתי כבר בגן. 364, חסר יום, שמעתי אותה בגיל ממש קטן, ומאז כל שנה ידעתי את זה. כשקצת גדלתי, ניסיתי לתרגם לעצמי מה הכוונה שאין שטן ביום הכיפורים. כתוב שהוא שטן, הוא מלאך המוות, הוא יצר הרע. אז זה שיש מלאך המוות ביום הכיפורים, זה ידעתי, בגלל שיש לנו קרוב משפחה שנפטר ביום הכיפורים, אז ידעתי שבכל זאת מוות יש ביום הכיפורים, וכל מי שהוא בוגר מלחמת יום הכיפורים, הוא בוודאי יודע את זה. אבל אמרתי לעצמי, מה הכוונה אין שטן? הכוונה, אין יצר הרע. אין נטייה לחטוא, ואנחנו באמת עוטפים את זה במעטפת מתאימה, לא אוכלים, לא שותים, כל זירות החטא כאילו בדלות מאיתנו.
ואז באה הגמרא הזאת במסכת יומא, המזעזעת לא פחות, שמתארת יום כיפור שהיו נוהגים להישאר ערים כל הלילה, אבל מה שביטלו את המנהג הזה בגלל שמה שהיה קורה בכל אותו לילה שהיו שנים זה שגברים ונשים היו חוטאים זה עם זו. אז גבולין זה מחוץ לירושלים, אז מחוץ למקדש, כן, מחוץ לירושלים באופן פשוט. לענייננו, מה שהיה זה שהם היו חוטאים, אז כנראה שביום הכיפורים יש שטן. אז מה הכוונה שאין רשות לשטן להסתים? מה זה לערבב את השטן הזה? אין רשות להסתים, פירושו של דבר, אין לו יכולת להגיד קטגוריה על עם ישראל. ברשות הרב, אני רואה שהרב הצטרף, או אולי הצטרף קודם, אבל ברשות הרב. אין לשטן יכולת להגיד קטגוריה על עם ישראל. זאת אומרת, שימו לב, שטן שעושה את פעולתו שמסתין על פי הגמרא, אין הכוונה מי שמחטיא את האדם. השטן יכול גם להחטיא את האדם ביום הכיפורים. שטן פירושו של דבר המקטרג, להסתין, לקטרג. מי שאומר קטגוריה על עם ישראל, ואת זה אין רשות ביום הכיפורים, כלומר, יש פה משהו שהוא לא מאפשר קטגוריה, ביקורת, עמידה בעין רעה מול עם ישראל. אני אמשיך רגע כדי שתהיה לנו תמונה ותוכלו להוסיף כאוות נפשיכם. אומרת הגמרא, מסכת ראש השנה, דף למדלת עמוד ב', תקיעות וברכות של ראש השנה ושל יום הכיפורים מעכבות. כלומר, צריך לומר, צריך גם לתקוע בשופר, גם אמר את הברכות, הברכות זה הברכות שבתפילת מוסף. מה הייתה מה אמר רבא אמר הקדוש ברוך הוא, וכמובן צריך שהם יהיו יחד, כן? אמר רבא אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפניי בראש השנה מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות, כדי שתמלכוני עליכם, זיכרונות, כדי שיבוא לפניי זיכרונכם לטובה, ובמה בשופר. אומר רש"י, כדי לערבב שלא יסתין כשישמע ישראל מחבבים את המצוות, מסתתמים דבריו. בא רש"י ועוזר לנו להבין את מה שהגדרנו קודם. מה העבודה של השטן בראש השנה? העבודה של השטן בראש השנה אינה להחטיא אותנו. להחטיא אותנו, הוא עובד בזה כל השנה, וכמו שראינו, אפילו ביום הכיפורים. הוא יודע לעבוד בזה, זה התחום שלו, וזה לא הסיפור שמולו אנחנו עומדים. מה שאנחנו עומדים בראש השנה מול השטן, זה תראה מי אנחנו, וממילא גם כשיש בנו חסרונות ובעיות וקשיים, לא תוכל להסתין, כלומר לקטרג עלינו, כי תראה איפה הלב שלנו נמצא. כשישמע ישראל מחבבים את המצוות, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. יכול מי שרוצה לומר, יופי, אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא ואתה גם חוטא. אני חוטא כי אני אדם, יש לי חולשות, יש לי יצרים. כי לפתח חטאת רובץ, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר. לפתח חטאת רובץ. אבל איפה הלב שלי נמצא? איפה התודעה שלי נמצאת? לאן אני שייך? לאן אני קשור? זה מתגלה בראש השנה. ועל זה, ברגע שהשטן עומד מול הדבר הזה, אין לו יכולת להתמודד, יכולת לקטרג. אני ממשיך, אחר כך אני רוצה להוסיף דברים בעל פה, אבל אני ממשיך רגע. אומר רש"י, אומר התוספות, סליחה, אומרים התוספות, כדי לערבב את השטן, פירש בערוך, בירושלמי בילה המוות לנצח, וכתיב היה ביום ההוא, התעקע בשופר גדול, כדשמה קל שיפורה, זימנה חדה, בהיל ולא בהיל, שהשטן שומע את כל השופר פעם אחת, הוא נבהל, הוא לא נבהל,
וכעד שמע תניאן, כשהוא שומע פעם שנייה, אמר, ודאי זהו שיפור עד היתקע בשופר גדול. ומת הזימני למטבלה ומתערבב, ולית ליתנאי למעבד קטגוריה. כשהוא שומע פעם שנייה, כשהוא שומע פעם אחת הוא אומר, שופר. שכביכול כשהוא שומע פעם שנייה, אומר, רגע, רגע, פה מגזימים עם השופר, אולי זה השופר הגדול. שעליו נאמר ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור הנדחים, ושם כתוב בילה המוות לנצח, ומיכה השם דמעה מעל כל פנים, כלומר, אני סיימתי את תפקידי. יבואו ימים, כביכול, השטן שומע קול מהעתיד, והקול מהעתיד הזה בא ואומר לו, יבואו ימים שלא תהיה רלוונטי יותר. לא תהיה קיים, לא תוכל להמית, לא תוכל להחטיא, לא תוכל לפעול פה, האנושות תגיע לשיאה, לצורתה השלמה. וכשהוא רואה את הדבר הזה, אז הוא כבר לא יכול לפעול את פעולתו מרוב בעלה ומקטרג. הוא רוצה לחבר את הדברים. מה אנחנו עושים בתפילת ראש השנה? בתפילת ראש השנה אנחנו מתארים, מסרטטים עולם אידאי ומושלם. איך יראה העולם? אחרי שיתקע בשופר גדול, אחרי שיבואו העובדים מארץ אשור, הנדחים בארץ מצרים, אחרי שזה יקרה, איך יראה העולם? עולם של תן כבוד השם לעמך, שעם ישראל חוזר למעמד הראוי לו בקרב העמים, עולם שיעשו כולם אגודה אחת, עולם של הרמוניה, של כל הרישה כולה כאשר תכלה, ועוולת תקפוץ פיה, העוול לא ידבר, הצדיקים יראו וישמחו, הרשעה תיעלם. אנחנו מדברים על עולם מושלם. מה זה משנה ליום הדין הזה, שיום יבוא ויהיה עולם מושלם? מה זה משנה? איך זה מועיל לי בתוך הסיטואציה הזאת? העולם עדיין לא מושלם. איך זה מועיל לי? אז זה מועיל לי בזה שאני עולה למקום כזה שמספר לי את הסיפור הגדול שטמון בי ובעולם. אני צועד לקראת מקום מושלם. יש בי טוב, יש בי רע. אבל מה ינצח? זה אני יודע רק כשאני עולה על איזה הר גבוה ומסתכל עם משקפת לעתיד. ובעתיד אני רואה שהרשע הזה הוא יחלוף. הצדיקות היא תהיה נצחית. זה מספר לי אצלי. מה מספר את הסיפור שלי ומה לא רלוונטי לסיפור שלי? אני חוזר רגע למה שלמדנו על יום הכיפורים. אנשים ערים כל הלילה באותו יום כיפור מזעזע שמתואר שם, ומה שהם עושים זה לחטוא גברים עם נשים. מה הקדוש ברוך הוא אומר על זה? שטויות, לפתח חטאת רובץ. והשטן, הוא לא מסוגל להגיד שום דבר של ביקורת על הדבר הזה. לא צריך להיות שטן בשביל להגיד ביקורת. אני יכול להגיד על זה ביקורת. מה הבעיה? זה בקטנה. תשובה, היום ההוא של יום הכיפורים, הוא מספר מי אתה באמת ומה המעטפת. גם אם המעטפת שרובצת לפתחך, לוקחת אותך למקומות לא טובים, זה לא אתה. זה לא הסיפור שלך. בראש השנה אנחנו עושים את זה דרך זה שאנחנו אומרים, לאן העולם הזה חותר? לאן אני חותר? מה ינצח? מה יהיה בסוף? מי הוא בסופו של דבר הגיבור האנושי? תשובה, הצדק, הטוב, המישרים. אז אין יכולת לעמוד בפני זה. ביום הכיפורים זה קורה אפילו אם אתה חוטא. בראש השנה, כן, בגמראי, בראש השנה, ובוודאי לשיטת רבי יהודה הנשיא, שאנחנו לא פוסקים כמוה, בראש השנה אנחנו מביעים את זה. אני ממליך את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אני קשור אליך, אני נאמן לך, אני רוצה, נאמנים למגילת עצמאות, נאמנים לריבונו של עולם, נאמנים למלכות השם. אני מגדיר למה אני נאמן, למה אני קשור, למה עם ישראל קשור. אנחנו קשורים אליך. אז מה זה אומר? זה מערבב את השטן. איך זה מערבב את השטן? כי גם השטן, כמו שאנחנו עולים בתפילות לעולם
שלם שמספר את הסיפור האמיתי והמדויק, אז כביכול גם כוח הקטרוג מסתכל ואומר, הם קשורים לזה. כן, איך זה מערבב את השטן שהם... כן, אנחנו באים ואומרים, אני רוצה להמליך אותך עליהם. אולי יש לי, לא אולי, ודאי יש לי גם חולשות, חסרונות, בעיות. אני אפילו לא מזכיר אותם בראש השנה, אני אפילו לא מתוודה. כי אני בא ואומר, רגע אחד אני מגדיר לאן אני צועד, מה החלום ולאן זה הולך. מול זה, כוחות הקטרוג לא רלוונטיים. זה לא רלוונטי. דמיינו לעצמכם רגע, בסיטואציה שהיום מאוד מתוחה בקרב עם ישראל, תדמיינו לעצמכם שהיינו יכולים לטפס כולנו, כל צדדי המחאה והמחאה שכנגד, ואלה שאפילו לא באים, וכולם. היינו עולים על איזשהו אר גבוה, מסתכלים, ורואים שם איך תיראה מדינת ישראל בעוד, לא יודע, 50-100 שנה, והיינו רואים מדינה משגשגת, שמחה, מאושרת, חברית, הרמונית, שיש בה ברכה לכל תושביה. נניח שהיינו רואים משהו הרמוני כזה. מה זה היה עושה רטרואקטיבית למתח של עכשיו? זה ברור שאנשים היו נושמים לרווחה, נרגעים, מוצאים דרכי פיוס, מוצאים איזה שביל לצעוד בו, זה ברור. למה? כי זה המניח את הדעת. שני הצדדים, ולא רק שני הצדדים, יש הרי יותר משני צדדים בסיפור הזה, מתוחים מהשאלה, רגע, אתה הורס את המדינה, לא, אתה הורס את המדינה, אתה הורס, אתה הורס, אתה הורס. אבל אם אנחנו נעלה ונראה, הנה, הנה, יש פה ברכה. זה מגיע למקום טוב. עכשיו בואו נסדר נשימות ונחבר את זה ביחד. זה יהיה הרבה יותר פשוט. ואז גם השטן המחלוקת, הזכרתי את השטן בהיבט של יצר הרע ואת השטן בהיבט של קטרוג, אבל יש מימד מאוד חזק אצל השטן, שהוא השטן אוהב מאוד מחלוקות. זה ממש העבודה שלו. יש גמרא בגיטין פרק חמישי כמדומני, שמספרת על רבי מאיר, שהיו שני שכנים, שהמנהג שלהם היה לריב. אז הם כל פעם רבו ורבו ורבו, ורבי מאיר לא ויתר להם, ועד שעשה שלום ביניהם, ואז שמעו את השטן מכריז, ואילי להו גברא דאפקי רבי מאיר מביתי. אוי לו לאותו האיש שרבי מאיר גירש אותו מהבית שלו, אותו האיש הכוונה לשטן. ואני אוהב לגור איפה שרבים. אני אוהב לגור במחלוקות. זה הפן בראש השנה שאנחנו אומרים, או אולי אני אגיד את זה עם אמירה מקדימה, האדמור הזקן כותב שלעולם אנחנו מקדימים את ניצבים לראש השנה, כי בניצבים כתוב אתם ניצבים היום, היום זה תמיד ראש שנה, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט, היום, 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 בסדר? אתם ניצבים היום כולכם לפני השם לוקחכם, רק כשעומדים כולם לפני הקדוש ברוך הוא, יש המלאכת השם. כשמפורדים, כשמפוזרים, כשזה, זה, זה מלכות פגומה. זה מלכות שבורה, זה לא באמת שלם. אז השטן, כשהוא יראה, כשאנחנו נתמלא הבנה שנעשה כולם אגודה אחד, שבוודאות אנחנו הולכים לשם, כשאנחנו נתמלא בוודאות מי אנחנו ומה הסיפור ולאן אנחנו צועדים, הכל רגוע. כל אפשר... אפשר לסדר את הכל, את כל המחלוקות, את כל התסבוכות, את כל הדבר הזה. שישמע שישראל מחבבים את המצוות, שממליכים את הקדוש ברוך הוא, שיש להם נקודת אחדות, נקודת מהות, קשר, מסתתמים דבריו. זה היה רש"י הקודם. כשתוספות אומר, כשהוא רואה את העתיד לבוא, והוא יודע שבסוף את הקרב הזה הוא הולך להפסיד, ואנחנו רואים את העתיד לבוא, ורואים שאת הקרב הזה אנחנו הולכים לנצח, הוא לא יכול עלינו. מי יכול על עם שבאמת בסופו של דבר יש לו חזון גדול ועתיד מובטח? מי יכול על הדבר הזה? עוד שנייה נמשיך, נעשה הפוגת רגע. מי שרוצה בינתיים להעיר, לשאול, לחלוק, תשאלו אבל שאלות שאני יודע את התשובה, או שתשאלו ישירות את הרב יצחק. שני דברים.
שני דברים. אחד על מחבבים את המצוות, אז אפשר לראות בזה גם עוד רמז לכי תבוא, ששם יש את כל הקללות, 98 קללות, זה שיא השטן, שיא השטנה נגד עם ישראל, קללות. ובתוך כל זה כתוב, תחת אשר עבדת השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. אז לא כתוב שלא עבדת את השם, אלא לא עבדת בשמחה. אז אולי גם לזה רש"י רומז. שישראל מחבבים את המצוות, מתוך מה שהרב הסביר שהכוונה היא שהאדם, אנחנו מחוברים לפנימיותנו, וגם אם אנחנו חוטאים זה רק חיצוני, ולא באמת מי שאנחנו, כי הנשמה היא טהורה בכל מקרה, ויש לנו את הקדושה והשכינה שרויה בתוכנו בכל מקרה, אבל יש לזה גם השלכה מעשית, שאדם שבאמת מחובר לפנימיותו, על אף שהוא גם חוטא, אבל באופן כללי הוא בשמחה. ולחבב זה, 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 זה לעשות אותם בשמחה. יש אנשים שעושים את המצוות, אבל לא מחבבים את המצוות. זה כמו לעשות את עבדת את השם אלוקיך, אבל לא בשמחה ובטוב לבב. וזה גוף ההשלכה המעשית מהחיבור לפנימיות, על אף שיש גם שטן. יש לו בכל זאת יצרים חיצוניים שמנסים להפיל אותו. אבל השמחה מורה על כך ש... יש לו הרבה רגעים מתוך חייו, הוא כן מחובר לפנימיות שלו. זה גם כן השלכה מעשית מהרש"י הזה לחיים. ודבר נוסף, כלפי התוספות, שהשטן רואה את הסוף ותקע בשפר גדול, ולכן הוא לא יכול להסתין, לפעמים גם אומרים את ההפך, וצריך להיות מודעים לזה, שלא נחשוב ש... אז אנחנו התגברנו עליו, הוא נחלש והוא חלשלוש ואין לו כוח והוא לא יכול להרע. לפעמים גם אומרים שמתוך שיש, שמתקרבים מאוד לסוף, אז דווקא השטן מנסה בכל הכוח. הוא אומר, אם אני עוד מעט הולך להיגמר, אז אני אתן את כל מה שיש לי. כמו שהנר שהולך ודועך, אז ברגע האחרון פתאום הוא קופץ, הלהבה קופצת ואז היא דועכת. ואז היא נחבאת. אז צריך גם להיות מודעים לכך שלא תמיד זה הולך במסלול לינארי או פרבולה של כלפי מטה עכשיו עם השטן וזהו, זה רק הולך למטה, למטה, למטה. יכול להיות לפי מתאום קפיצה למעלה, שהוא ייתן איזה זינוק וינסה להרע. וזה יכול להיות מאוד מאתגר, ואנחנו חווים את זה עכשיו. אבל בגלל שיודעים את הסוף הטוב, אז מודעים שזה רק השארית כוחותיו שהוא מנסה לפוצץ את הכל, אבל הוא לא יצליח. לא להיבהל מזה. נחמתנו. בסוף נחמתנו. תודה רבה. בינתיים עדי שאלה על דברי הרב, אם הרב בעצם, כן, רש"י, אם מחבבים את המצוות, איך חוטאים? אני תמיד מקנה בשאל, מי ששואל שאלה כזאת, אני מיד מקנה בו. המחשבה הזאת שזה הולך בצורה פשוטה, אם אני מחבב את המצוות, אני לא חוטא. זה אשרייך, עדי, שאת שואלת מהמקום הזה. אבל אנחנו יודעים שמה שהלב חושב... לא, זו לא הייתה השאלה שלי, אבל בסדר. אז לא הבנתי, אז תגידי, אז תסבירי טוב יותר. לא, וגם סליחה, אולי פספסתי כשהלכתי רגע, גם איך מה שאלירן שאל בצ'אט, איך רואים את החיבוב מצוות, כאילו איך זה שישראל אומרים מלכויות זיכרונות ושופרות מעיד על חיבוב מצוות? אז האמת שהכל זה אותה שאלה מבחינתי. זה אומר, ברור שיש פער בין התודעה שלנו, ואפילו הלב שלנו, לבין מה שאנחנו מצליחים ליישם. אני אוהב מאוד את אשתי, אני מאוד אוהב את הילדים שלי. האם אני לא חוטא כלפיהם? אני חוטא כלפיהם. אבל אני אוהב אותם. כן, אבל אני אוהב, ועם זה אני הרבה פעמים טועה בהבנה מה נכון, ועם זה גם כשאני יודע מה נכון, לפעמים אני לא מצליח לעשות הנכון, או עושה בדיוק את ההפך, אז אני אוהב, ועם זה חוטא.
אז מהי נפקמינה שאני אוהב? נפקמינה שברגע שברור לנו שעמדת הנפש של מי שחוטא כלפינו היא עמדת נפש של אהבה, אז גם אפילו הזדונות הן משגגות. כלומר, אז אנחנו מבינים שבסדר, העיקר מכוון נכון, ואפשר לתקן, אפשר ליישר, אפשר לסדר. זה פרטים כבר בתוך מכלול מאוד מאוד גדול. וכן, למרות שאני אוהב, אני יכול לעשות דברים לא טובים, לחטוא, להסתבך. מה עוד? שפה מדובר על אהבת השם, זה משהו מאוד גבוה, זה משהו, אז אני רוצה, אני קשור, ואני גם מתאמץ. אני מחבב מצוות, מצוות זה מעשים, מצוות זה לא רק אמירות. אבל עצם זה שאנחנו אומרים מלכויות זיכרונות ושופרות, זה מעיד על חיבוב מצוות? את הרשי הזה לא הבנתי. קודם כל, זה קשור כמובן למה שראינו קודם, שלמה לתקוע? כי השם אמר לתקוע. למה אני תוקע? כי הרי אני הייתי ממליך את הקדוש ברוך הוא באלף ואחד דרכים אחרות, אני חושב שלא הייתי חושב בחיים על הרעיון הזה של לקחת קרן של איל ולעשות בו טור. לא הייתי עושה את זה. אבל כיוון שהקדוש ברוך הוא אמר, אני מכניע את מחשבותיי, ואני הולך עם זה, ואני רוצה ושמח ללכת עם הדבר הזה שאני לא מבין. אין מלכות יותר גדולה מזו, שאני מקבל עצה המלכה מהקדוש בו, נמלך בקדוש ברוך הוא. ואם אתה רוצה ככה, אז אני שמח בככה. אתה רוצה ככה, אני שמח בככה. ואני גם בתוכן של מלכויות זיכרונות ושופרות, בתוכן התכנים שאני מדבר בהם שם, הם תכנים על חלום של עולם שהוא באמת מחובר אליך וקשור אליך. הוא מספר פה סיפור של קשר מאוד עמוק לקדוש ברוך הוא. אז הפרטים הם כבר פרטים, זה כבר לא מגדיר אותי. ולמה החיבוב מבלבל את השטן? בגלל שאמרנו שזה כאילו יש נקודה יותר עמוקה החיבוב הזה. נכון, כי אם השטן הוא מקטרג, ונתתי דוגמה על זוגיות והורות, אז נעבוד דרך שם. למה בני זוג נפגעים אחד מהשני כשהם עושים או לא עושים משהו שמצפים מהם? זה לא בגלל מה שעושים או לא עושים, זה בגלל הפרשנות. הפרשנות אומרת, את לא עושה את זה, או את כן עושה הפוך, לא משנה מה, ויש לא אכפת לך ממני. את לא סופרת אותי, אני לא מעניין אותך באמת, את לא באמת אוהבת אותי. וברגע שמצליחים לנטרל את הפרשנות הזאת, ולהבין, לא, אני אוהבת אותך, ובכל זאת קשה לי לעשות כך, או אני עושה כך. גם שאני אוהבת אותך. אז זה כבר יחס אחר לגמרי, אז אני לא נפגע, זה לא אכפת, זה לא זה, וגם מזה אפשר כבר, אז אפשר לפתור, אפשר לתקן. זה סיפור אחר. זה כמו, אני לא ארחיב עכשיו, אבל אנחנו יודעים שיש את המדרש המפורסם, על הזוג הזה מצידון שעשר שנים היו בלי בני זוג, באו לרב שמעון בר יוחאי, רצו להתגרש וכו'. ואז בסוף האישה אמרה לבעלה, אין חפץ טוב לי בעולם אלא אתה. עכשיו, האם זה פתר את כל הבעיות שלהם? רצו להתגרש, זה פתר את כל הבעיות שלהם? לא. כל הפרטים, לא פתר כלום. ובכל זאת אחר כך הם הולכים לרבי שמעון, הם נפקדים וכו'. מסיים שם המדרש ואומר, ומה בשר ודם שאמר לבשר ודם שכמותו אין חפץ טוב לי בעולם אלא אתה מיד נפקדו, ישראל, שאומרים לפני הקדוש ברוך הוא, אין חפץ טוב לנו בעולם אלא אתה, מיד הם נפקדים. כלומר, מה אומר שם המדרש? בזוג הזה, פרטים בעייתיים בזוגיות היו למחביר. יועץ זוגי היה יושב שם ותוכן שעות שעות של עבודה. אבל מה שהצליח רבי שמעון לעשות לאישה ואחר כך בזכות זה לבעל, זה לעורר את אמירת היסוד. אין חפץ טוב לי בעולם אלא אתה, אני חפצה בך. והוא אומר לה, אני חפץ בך. עכשיו השאר זה כבר פרטים פתירים. אבל הלב חזר הביתה, התודעה חזרה למקום הנכון. זה החיבוב הספציפי הזה של מלכויות זיכרונות ושופרות, זה כמו לומר, קדוש ברוך הוא, אני חפץ בך. אין חפץ טוב לי בעולם אלא אתה. לפעמים אני שוכח את זה, לפעמים אני לא מתנהג ככה, לפעמים זה, אבל זה הסיפור האמיתי שלי. כל השאר, לא, זה לא המהות. זה ודאי סותם את פיו של השטן.
בסדר, עדי, אנחנו... בסדר? כן, עדיין חסר לי בראש השנה למדלת, כתוב תקיעות וברכות של ראש השנה ושל יום הכיפורים. אבל יום הכיפורים, על מה מדובר? אין שם תקיעת מצווה. על הברכות? אני בכלל לא בטוח שמדובר על... על זה אני לא יודע, כי אני לא עיינתי שם בתוך הסוגיה עכשיו. הרב יצחק אולי יגיד לנו, זה יום הכיפורים, יום הכיפורים, או יום הכיפורים יובל? זהו, זה כנראה ביובל. יובל, אוקיי, בסדר. והשטן באמת כל כך טיפש, הוא לא למד משנה שעברה, ששנה שעברה זה, הוא חשב שזה שופר, התעקע בשופר גדול, וזה לא היה, כאילו. לא, אז כמובן כל הדבר הזה הוא דימוי. זה לא באמת שהשטן בא לבית כנסת, והוא עכשיו איזה. אבל השטן הזה זה הכוח המעכב את עם ישראל, את הגאולה, את האנושות, הכוח הרע הזה שמעכב אותנו, כוח הסתר הפנים. ובמובן הזה כן, אפשר להגיד באמת את מה שאת אמרת. למה צריך לחגוג יום נישואים כל שנה? אני לא זוכר ששנה שעברה חגגנו. אני זוכר. שבעצם הכוח שלה להתחבר לפנימיות והחיבוב של המצוות, זה מה שעוזר לנו להימלט מיצר הרע, להרבב את השטן ולהתרחק מיצר הרע, ולא לתת לו רשות. נכון מאוד, ויש בו מימד של אישחקות, הוא נשחק במהלך כל השנה, וצריך לחדש אותו, צריך להזכיר אותו לנו, ליצר הרע שלנו, לכל המערכת, צריך לעשות תזכורת פעם בשנה, להיזכר. אגב, בהקשר הזה, אני חושב שפעם למדנו את זה, אני לא בטוח, אולי לא פה, שהרש"ר הירש, שהוא מסביר מה זה, מה פועל השופר עלינו, אז הוא מקשיב לעברית כדרכו, והוא אומר, תקיעות שופר. מה זה תקיעות? כשאנחנו נשבעים אחד לשני, אז יש ביטוי כזה, מופיע בכתובות הספרדיות, ונשבע שבועה חמורה בתקיעת כף. כלומר, איך היו עושים בריתות? נדמה לי שאומרים שבעולם היהלומים זה עד היום, ככה ברכה והצלחה עם תקיעת כף, אבל אני לא יצא להיות יהלומן, אז אני לא יודע אם זה נכון. אז לי יש יד, ולך יש יד, אנחנו תוקעים אותה עכשיו ביחד, לחצנו. בלחיצה הזאת אנחנו אומרים, אני ואתה אחד. עכשיו לכאורה, אחרי שעשינו את זה, יצאנו זה מזה. אלא מה? זה תקיעה. אני גם כשאני הולך הצידה, אני תקוע בך, אתה תקוע בי. אנחנו אחד, זאת אשליה, זה המצב. ואומר הרש"ר הירש, תקיעות השופר נועדו להיתקע בליבם של ישראל משך כל השנה. זה עכשיו תקוע בתוכי, זה משפיע על כל השנה הבאה. כנראה שגם לפי זה, פעם בשנה צריך לתקוע מחדש, צריך לחבר חיבורים. טוב, ממשיכים ברשותכם. אם אפשר לעלות בדף, בראשית פרק כ"ב פסוק י"ג, וישא אברהם את עיניו וירא והנה איל אחר נאחז בסבך בקרניו, וילך אברהם ויקח את האיל ויעלהו לעולה תחת בנו בקרניו שירץ אצל אברהם, והשטן סובכו ומערבבו באילנות כדי לעכבו. שטן, אנחנו מוצאים שבשטן יש עוד פירוש מילולי שמופיע, אני חושב שבפרשת בלק, זה מאוד מאוד ברור, כן, שהמלאך שם ניצב כשטן לאתון, אבל הביטוי שטן זה גם מעכב, מעכב. חוסם את הדרך לתיקון, לא מאפשר לדבר שאתה מיועד לו להתממש. ולכן השטן שם מעכב את איך הגיעו לזה מהמילה סבך. המלבי אומר, יסבכו, יתערבו זה בזה, כמו וניקף סבכי היער. כלומר, הוא לא נותן, הוא מסבך אותו בדרך, הוא לא נותן לו להגיע אל יהודו ממילא את האפשרות להציל אותנו כעם ישראל. אומר השו"ת דברי יציב, ומתכוונים לעורר זאת בתקיעת שופר, שהוא זכר עקדת יצחק, שנשחט תמורו איל,
והשטן רצה לעכב ולמנוע הדבר, וסבכו בעצי היער להסתירו, סבכו בעצי היער להסתירו. לזכר דבר זה מכסים את השופר, שיזכור למה מעשה תחבולות השטן וקדושתו של אברהם אבינו עליו השלום שהתגבר עליו, וזכות זה יעמוד בעדן. כן, יש הדרכה לבעלי תקיעה בשופר של לא משאירים את השופר גלוי, מכסים אותו. יש לזה כל מיני הסברים כאן ברמה ההלכתית הפשוטה. אבל השו"ת דברי הציב אומר, מה זה הדבר הזה? לאורך כל ראש השנה, אנחנו מנהלים באופן סימבולי, הבעל תוקיע מנהל באופן סימבולי, את הקרב שמתנהל מול השטן כל השנה, ושאברהם אבינו שמכוחו אנחנו באים ניצח את הקרב הזה. איך זה עובד? אם השופר מבטא את מה שדיברנו קודם, את הרצון להמליך, להיות קשורים, להיות מכוונים למקום המדויק, אז כיסוי השופר בין התקיעות, כיסוי השופר הוא כאילו הפעולה הסתנית. השטן לא רוצה בזה, השטן תוקע את העיל בסבך, הוא לא מאפשר לשופר הזה להופיע, הוא לא מאפשר לתיקון להופיע. ומה עושה בעל התוקע לפני כל תקיעה? הוא מסיר את הכיסוי. הנה אני מצליח להמשיך את אברהם אבינו שהצליח על אף כל הקרב הגדול הזה להסיר את הכיסוי וללכת עם זה. אגב, זה מעניין כשאתה לומד את המדרש רבה על עקדת יצחק, אתה רואה שהשטן עובד בכל הדרכים גם כשהן סותרות זו את זו, ובלבד שהוא יעכב אותך. כי בדרך לעקדה מסופר שאומר לאברהם אבינו, סבא סבא, עובדת ליבך? אומר לו, סבא סבא, אתה איבדת את הלב שלך? איבדת את הלב שלך. בין שניתן לך למאה שנה אתה הולך לשוחתו? כלומר, מה הוא אומר לו? הדבר הכי קטסטרופלי שאתה יכול לעשות עכשיו, זה לשחוט את הבן שלך. כלומר, הוא נגד העקדה. אחר כך הוא הולך ליצחק והוא אומר לו, ברא דעלובתא, בן העלובה, תחשוב על אמא שלך המסכנה. כל אותן פרגזיות שהכינה לך, ישמעאל יירש אותה. הוא אומר לו, תחשוב, מסכנה, חיכתה 90 שנה, עכשיו אתה הולך על קידוש השם יעני להישחט, אתה מבין את המשמעות? גם ריסקת עליה את כל החלומות באופן הכי אימהי פשוט, וגם הרסת את העולם. כי אם יצחק נשחט, הממשיך של אברהם הופך להיות ישמעאל. הוא יירש את כל הבית. זה יהיה עולם של דאעש, עולם של מוסלמים, שישלוט בה, זה מה שאתה רוצה? כלומר, השטן מצביע נגד העקדה, והוא בעד להציל את יצחק. טוב, ואז מה השלב הבא? השלב הבא זה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אל תשלח ידך אל הנער, ואז יש אלטרנטיבה. במקום עקדה אפשר לשחוט את העיל, כי מישהו פה צריך כביכול לבטא את ה... זה או יצחק או העיל. ואז מה עושה השטן? הוא מסבך את העיל. בסבך בקרניו. הוא לא מאפשר לעיל. כאילו מה הוא אומר? שחט את יצחק. מה, השטן יש לו עניין. זה לא אג'נדה קבועה. הוא יבוא לפי הצורך. וזה לא שהוא בעד העקדה, הוא נגד העקדה. הוא נגד היכולת שלנו ללכת עם רצון השם. רצון השם משתנה כביכול, אז השטן ישתנה בהתאם. ולכן אם אברהם אבינו, השטן מדבר מוסרית. הוא אומר לו אחר כך, הוא אומר לו, למחר אומר, יתבע את דמך, יאמר לך, שחטת את בנך, שופך דמים אתה חייב. אומר השטן לאברהם אבינו, אתה לא מוסרי. למה? כי אברהם אבינו הוא מוסרי, הוא מדבר איתו בשפה מוסרית. כל אחד הוא פועל איתו לפי הטריק שלו, ככה זה עובד. והדרך היחידה להתמודד עם זה, זה לבוא ולומר, אבל אני רוצה להמליך את הקדוש ברוך הוא, ואני קשור לזה ושייך לזה וקשור ברמה מעשית. וכנגד זה, היכולת הזאת, זה השטן מתקשה לעמוד מול זה. ממשיך רגע, תולדות יעקב יוסף, או יש לומר ששאל, מיתאמה צריך לעלות בהדרגה דייקה, בתחילה בישיבה, להתקיעות הראשונות, מיושב, אחר כך בעמידה, תפילות, התקיעות הבאות בתפילת העמידה, ולא לעלותן מיד במדרגה העליונה, או משנה לערבב השטן.
וכתב הרמ"א בספר מחיר יין שעשה המן עץ גבוה 50 אמה למרדכי, שהוא עץ הרע והשטן שרצה לפתות את מרדכי שיעלה במדרגה העליונה כדי שזה יהיה סיבת נפילתו. והבין מרדכי זה ולא רצה כי אם שילך בהדרגה. וזה שאמר לערבב השטן שכוונתו לקטרג שיעלה אדם מיד במעלה עליונה כדי לערבב את השטן לכך. החכם עיניו בראשו, כמו שכתבתי, לא תעלה במעלות על מזבחי. אומר התולדות יעקב יוסף דבר מדהים, מדהים. אומר, אתה רוצה להיות צדיק, אתה רוצה להשתנות. אתה קורא בתפילות ראש השנה על עולם אוטופי מושלם, ואתה חותר להגיע לשם. לאט, לאט. לאט, לאט. ההבדל בין תיקון להפיכה זה לאט, לאט. בסבלנות. תגיע בסוף ליעד השלם. תגיע בסוף למקום שהוא שלם. בסבלנות. מתי השטן מקטרג עליך? שאפת למקום שהוא לא ראוי לך לעת אתה. זה עוד לא השלב. אתה מתיימר להלך בגדולות, והשטן יודע שאתה עוד לא שם, אז הוא מרסק אותך. אבל אם אתה הולך בסבלנות, קודם אני תוקע בישיבה, עוד אין לי את הכוח לעמוד בתקיעות, בישיבה. שלב ראשון. שוב, לאשכנזים קשה להזדהות עם זה, כי עומדים גם בישיבה, אבל ספרדים מכירים את זה. יושבים, קודם יושבים. אחר כך עליתי עוד קומה. כלומר, זה כאילו מאזן את התפילה. תפילה מספרת על אוטופיה, והתקיעות מספרות שבדרך לאוטופיה יש שלבים. והולכים צעד אחרי צעד בסבלנות, לאט לאט, שלב אחרי שלב. טוב, יש עוד הרבה מקורות. רק דבר ממש חמוד מאוד שראיתי בדיוק על הנקודה הזאת. כן. זה דבר שממש מחוץ לקופסה. אני לא זוכר מי אמר, איפה קראתי את זה, אבל גם בפרשת כי תבוא, שהברכות שם, המעטות שיש, כתוב, היית רק למעלה ולא תהיה למטה. ובהמשך, בהכללות, והגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. אז מישהו ביאר את זה בצורה מדהימה. והיית רק למעלה, אנחנו מפרשים בדרך כלל שכוונה היא, שכל רגע מהחיים נהיה על הגובה, נהיה במצב טוב, זה הברכה. אבל הוא ביאר את זה לא, הוא אמר, והיית רק למעלה, ולא למעלה למעלה. זאת אומרת שאת יודע... רק, למעט. רק, למעט, כן. אתה יודע להיות רק למעלה, אבל נכון, יש למעלה למעלה, אבל בינתיים מספיק שאתה למעלה, רק למעלה. והגר, בכללות, והגר אשר בקרבך, כמובן גר תושב, לא גר צדק, יעלה עליך מעלה מעלה. אז בעצם בתוך הכללה נגדנו יש כללה אליו, שהוא ישאף להיות למעלה למעלה ואז הוא ייפול. כי אי אפשר להיות למעלה למעלה. אז הברכה היא רק למעלה. איזה יופי, יפה. זה מה שאמרתם עכשיו, כן. רש"י אומר שם שכולם ירצו להיות מלאכים וככה הם ירים, ולא? שהלמעלה למעלה. אבא. אז למעלה למעלה זה מה, כן, זה מה שיפיל אותו, זה בדיוק. אותו דבר. יפה. יפה. אתה גם מבליע בדבריך שהיצר הרע, כשהוא רואה למעלה והוא מכוון למעלה למעלה, אז אתה מסתבך. כן, זה נכון. טוב, רבותינו, הרב, הציבור, שקיעה שנה טובה ומתוקה, מתוקה ממש, שנרגיש אותה, שנתאחד סוף סוף, באמת, יש לנו כל כך הרבה צעדים לצעוד לקראת השנה הקרובה. נראה לי שאחרי כל מה שראה השטן השנה, הוא כל כך מעורבב, הוא בעצמו כבר לא מבין. בעזרת השם, הוא התערבב לגמרי, ואנחנו נעלה מעלה. בסוף מעלה מעלה. שנה טובה ומתוקה, תודה על כל הנבודות, כל השנה. תודה רבה, חג שמח, תודה רבה. תודה רבה על כל השיעורים.